בליבי עכשיו, בתוך ליבי. כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן. היא רק שלי עכשיו, היא בחובי, כנוף ארבלים. כמנהר כחולים, עכשיו היא כאן. אהבתי, אני יודע זאת פתאום. אהבתי. פתאום עכשיו? פתאום היום? אני שלי עכשיו, כמו השיר. עולה היא מתוכי, עולה בכל כוחי, כמו השיר. אני קורא בקול, ובני אדם, ומרחבי ישם. וכל רוחות הים והגלים. אם תשמעי אותי ואת שירי, המתפרץ קיים, צועק אל העולם, רק תשמעי. אהבתי, אני יודע זאת פתאום. אהבתי, פתאום עכשיו, פתאום היום. כפר בעלים כמי נהר כחולים, עכשיו את כאן.